כבוד מעלת הרבנים היקרים, כל אחד ואחד וכולו ומעלתו, כבוד הגבאים, הצופים, המאזינים, קהל קדוש ונכבד. השבת, פרשת משפטים, זה גם שבת מברכים וגם שבת פרשת שקלים. בתחילת הפרשה כתוב, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומר רש"י, אשר תשים לפניהם, לפניהם ולא לפני עובד כוכבים. אפילו שאתה יודע שיש דין, הלכה, שהם פוסקים כמו דיני ישראל, אם אדם הולך עליהם, נקרא אויבינו פלילים. וזה עדות לעילוי יראתם. זאת אומרת, אם יש לאדם תביעה נגד חברו, תביעה ממון נגד חברו, אז ילך לרב, ילך לבית דין, שם יבררו את הדברים. אם באמת השני הנתבע לא רוצה לבוא לבית דין, אז בית דין יאפשר לו ללכת לערכאות. אבל ככה אתה מתחילה, אדם צריך ללכת לדון לפי דין תורה, לדעת מה כתוב בהלכה. ולפי הרמב"ן יש פה איזה רווח. מה הרווח? אדם הולך לבית משפט למשל. ותובע את חברו, נטבע בחברו, והשופט מחייב. אז אם יכול לטעות השופט, יכול לשגות השופט, עד עליו לעשות ערעור, ועוד ערעור, ועוד הוצאות, או בסוף יסקו נגדו. למשל, אז מה ירוויח מזה? אבל אם אדם הולך לפי דין תורה, והוא זכאי, בפסקו נגדו, הרבנים, טעו בפסקו נגדו, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה הלכת לדין תורה ופסול נגדך ואתה מגיע לך כסף, אני אשלם לך את זה. אז איזה רווח? זה רווח טוב, כדאי לו לאדם, כל דין תורה ילך לבית דין. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, גזלו לך, גנבו לך שלא כדין, ואתה הלכת לפי התורה, אז הם טעו, אז אני אשלם לך. אז כל כך הדבר הזה חשוב מאוד, גם גשמי וגם עניין של רוחני. בפרשה אנחנו נלמד היום של השבוע, אם כסף תלווה את עמי תעני עמך, לא תהיה לו כנושה, לא תסימון עליו נשך. ההלכה הזאת היא קשה מאוד. מה זאת אומרת? אם אני הלוויתי לחברי כסף ואני אומר לו, מתי שתצא תשלם, לא דוחק אותו, לא לוחת עליו. אז אני צריך לזהר, אם אני הולך באיזה רחוב, והוא נמצא ברחוב הזה, אני צריך ללכת לרחוב אחר. אמרתי לו שאני לא אתבע אותך. אבל ברגע שיראה אותי, הוא ירגיש לא טוב, אני חייב לו כסף, לא נדעתי לו. אז זה נקרא כאילו נושה. זה מדובר, אתה לא יודע אם יש לו כסף או אין לו כסף. אבל אם אדם לווה כסף, ויש לו כסף לשלם, והוא לא משלם, אז קודם כל אין שום מצווה להלוות לו. לווה רשע ולא ישלם. אבל מה, אם אדם הלווה לאדם ולא שלם לו האדם הזה, ולא רוצה לנגוס אותו, וצדיק חונה מנותן, הקדוש ברוך הוא צדיקו של עולם נותן לאדם. אבל האדם הזה הוא צריך לדעת. אדם שלווה, אז הוא חייב להחזיר את החוב, ואחרת הוא ימנע טוב מבעליו. אותו אדם מלווה, הוא לא ילווה לאנשים. משכן ימצא אדם שהוא צריך פת לאכול, לחם לאכול, ויבקש הלוואה, יאמר, אני הלוויתי ולא שילמו לי, אני לא מוכן להלוות. על כן, בכדי שלא למנוע טוב מבעליו. אבל עוד דבר אומר אור החיים הקדוש. כתוב, אם כסף תלווה את עמי תעני עמך, לא תהיה לו כנושה, אז אומר רש"י, רבי ישמעאל אומר, כל אם ואם שבתורה רשות, חוץ משלושה, וזה אחד מהם. אומר רבי ישמעאל, כל מה שכתוב בתורה, אם כן, אם לא. אבל יש שלושה מקומות בתורה, וזה אחד מהם, אם כסף תלווה את עמי, אם כסף פרושו, לא אם תרצה, לא תרצה, אלא תלווה.
ועל זה אומר הרב אור החיים עליו השלום, והזכרנו אותו כמה פעמים, אומר, תאמר התורה, כסף תלווה את עמי, מה זה אם? שמה אם? הוא אומר שלאדם שאין לו כסף לאכול זה לא טוב. זה קשה לאדם, צריך לזקק לבריאות, זה לא טוב. ואם אדם יש לו כסף לאכול, לחם לאכול ובגד ללבוש, וכדי חיים חיותו, זה טוב מאוד. אדם שיש לו כסף יותר מאשר הוא צריך להתפרנס, בשביל מה לו הכסף הזה? מה יעשה? זה סתם מכבידו על הכיסא. בשביל מה לו הכסף הזה? אז הוא אומר הרב ורחים עליו שלום, אם כסף, אם יש לך כסף בכיס, תלווה את עמי, תלווה. לא נתנו לך את הכסף הזה בשביל לשמור אותו בבנק סתם לשמירה, אלא בכדי שתלווה את עמי. וברוך השם, יש היום בכל מקום ומקום, יש שמקימים גמח להלוות על האנשים בלי ריבית, בלי לחץ, בלי... אלא מה? שהגמח הזה לפעמים הוא צריך להוצאות. אז יש מחלוקת בין הפוסקים האחרונים, אם מותר לתת, עכשיו הוא אומר, תראה, זה הוצאות, הוצאות המשרד, הוצאות זה, תשלם. אז אם זה ריבית או לא ריבית, זה קצת בעיה. אבל הוא אומר, תשמע, הצ'קים, השטרות, אתה תשלם, של השטר אתה תשלם. אז מהדין, הלווה חייב להכין את השטר, אז יכול לגבות ממנו את הדבר הזה. רק צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. היה בירושלים, בליד בית כנסת, בקריית מלוכת משה, זכרו משה, היה שם גמח ידוע. אז אדם היה רוצה הלוואה, בא בערב שבת, בעיקר היו עושים תלוות בערב שבת, אז בא, תביא בפמות, תקבל הלוואה. תביא משקפיים, תקבל הלוואה. משקפיים, מה יש לו להביא? אין מה, השעונים, היום כולם יש שעונים. אז, זהו, אין לך אדם שאין לו שעה, אז לא היה. היום, היום כולם יש להם שעה. אז היו מביאים בכדי לתת, אחר כך במשך הזמן, היה להם כסף, משכנים, פודים את, את הדבר הזה. אז היום ברוך השם אין הדבר הזה, אבל יש, כדאי בכל מקום ומקום להקים גמח, שמדם צריך את זה הלוואה, הכל שהיא, והלוואה לפעמים גם לעשיר צריך. יש לו צ'ק של מיליון שקל, למשל, והבנק סגור, הוא צריך לקנות לחם, לקח לצ'ק זה למכולת, לא ייתן לו, הצ'ק לא ייתן לו, אז צריך את זה הלוואה, ועד אז לכן כדאי בכל מקום ומקום, בכל בכנסת, בכנסת, להקים קופת גמח. אבל עיקר, העיקרים זה שאדם מלווה לחברו, או נותן צדקה לחברו, או נגיע לצדקה, לתת את זה בשמחה, לתת את זה בהנאה, לא בעצם, מיד נגיע לדבר הזה. אז לכן נאמר בתורה, אם כסף תלווה את עמי. ועוד, אנחנו הרי נקרא השבוע בשבת את פרשת שקלים, אז כתוב שמשה רבנו לא ידע כמה זה שקל, כמה זה חצי שקל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה יתנו כל עובר על פקודים, הראה לו מטבע של אש, אמר לו, זה נקרא חצי שקל, זה שקל וזה חצי שקל. והרמב״ם בפירוש המשניות הזכיר כמה משקל של השקל, ואנחנו היום הולכים לפי דעת הרמב״ם, כולם, כל אחד עושה חשבונות אחרים. החשבון של השקל כתוב, והשקל 20 גרם הוא. זה נכון, השקל הוא 20 גרם, זה נכון. וחצי שקל זה 10 גרם. גרם מתכוון דבר אחר, אבל אנחנו מתגמים את זה לזה וזה נכון. ואמר בערך זה שני דרהם, וחדים את המשקל של שני דרהם, השלישית, הכל. אז כשרוצים לתת זכר מחצית השקל, אפשר לתת זכר מחצית השקל, כמו שהוא אומר, רמה שלוש חצאים. יש היום מטבע של חצי שקל, אדם יכול לתת אותו בחצי שקל, הנה נתתי. אבל מה, חצי שקל של היום, מה יקנו בו, מה יעשו בו? אז אלא חשבון הוא של 10 גרם כסף טהור, כלומר שקל זה 20 גרם, 10 גרם כסף טהור, אדם כשהגיע פורים ויצא לתת זכר למחצית השקל, זה ייתן.
אבל למה אני דוחה אתכם עד פורים? יבוא המשיח, ובראש חודש אדר, העבודה שלו הראשונה יהיה להכריז על השקלים, משמעים על השקלים. יגידו, רבותיי, תביאו חצי שקל, תביאו. דבר אחד יגיד, קח שקל, או לא, אדוני, לא לקחים. למה? כשיבוא המשיח ודאי יצא גם לפחוד אותנו, לספור אותנו. אז אם רוצים לפקוד אותנו, אז רק העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט, לעשות את הדבר הזה בדיוק. ואמרו דרך רמז, העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. לא יחשוב הדל שממעיט מכספו, אין בזה המעטה. כתוב, כשהיו מביאים ביקורים לבית המקדש, אז היו שני סוגים של אנשים, היו עשירים, מביאים, תאנים, תמרים, רימונים, משבעת המינים. והיו מעטרים את זה בשור, והיו מעטרים את זה בשני יונות ויונים, והיה החליל עובר לפניהם, והיה לוקחים את השור, שמים על הקרניים שלו ציפוי זהב, ומגש של זהב, מביאים. אני מסכן, יש לו בגינה שלו רימון אחד או תאנה אחת, לוקח סל, שם את התאנה בפני ומביא. אז אני רואה את כל הרעש הזה, ולא רק זה, כתוב שכל בעלי אומניות היו עוברים. למשל, אוטובוס עובר, מהדי נהג אוטובוס, כשעובר ורואה חכם ברחוב, לא חייב לעצור ולקום בפניו, ובאמצע עבודה לא חייב. אבל כשהביקורים מביאים כל המכוניות, כל זה, עוצרות, יאללה, אתם בראשונים תעברו, קמים בפניהם, בעלי המוניות. אז היו עושים, מסכן, אני רואה עשיר מה שמביא, והוא מביא סל, סל של נסרים. אז בביקורים לא עולים על גבי המזבח. כל שעור וכל דבר שדקטינו ממנו של השם, לא הולך על באמת, שימים אותו למטה ליד המזבח, והכהנים לוקחים את זה. ולמה לא נותנים את זה לכהנים? קחו, נותן לכם. מספיק אתה נותן לנו תרומה, מספיק תרומת מעשר אנחנו מקבלים. אנחנו עכשיו רוצים מהקדוש ברוך הוא, לא ממך. אתה שם את הסל והולך. עושה תנופה והולך. אני לוקח מהמזבח, לא לוקח מידם שבלי אדם. אז אמרו שאני מביא את הסל, כתוב בתר עניה זה העניותה, מסכן העניה זה מפסיד גם את הסל לוקחים לו, הכהנים לא מחזירים לו את זה. אמרו פעם פירוש כזה, כשאני רואה את הדבר הזה, אז אומרים לו תדע לך, העשיר שמביא זה במגש של זהב, קח את המגש שסלק מפה. אתם ביקורים מביתה הביתה, אותו מגש מתשך את המגש שלך, קח אותו בחזרה. אבל אני שמביא את זה בסל של נסרים, אני יודע לך, גם הסל שלך הוא קדוש, אנחנו לוקחים אותו. ועכשיו, בתר עניה, אחרי העניה, אז לא עניותה, הלך העוני. גמרנו, אין לך עוני. אני שמח, מי שיעשה הפוך, אני שמח והעשיר עצב. כשאנחנו קוראים פרשת שקלים, יש כמה טעמים לזה, מה שאנחנו קוראים עכשיו. בזמן שאין לנו בית המקדש קיים. רש"י אומר שאנחנו קוראים פרשת שקלים, למה באחד באדם מכריזים על השקלים? אז אומר רש"י, במסכת מגילה, אומר רש"י, בשביל להזכיר לעם להביא חצי שקל. ואנחנו היום עושים, קוראים את זה, מדין ושלמה פרים שפתנו. ויש על רבי שמעאל כתוב שפעם הוא טעה או רצה לטעות ורצה להטות את הנר ואמר כשיבוא המשיח אני אביא חטאת שמנה. אז אם אנחנו היום קוראים פרשת שקלים, בשבת שקלים, מקרא פרשת שקלים, אז יבוא המשיח, אנחנו נגיד, אנחנו פטורים מלתת, קראנו פרשת שקלים, אנחנו פטורים מלתת, הוא יאמר לנו, מה, קראתם פרשת שקלים שלא הייתי, עכשיו שהייתי, אלא תשלמו את כל החשבון הזה כולו. לא רק זה, בגמרא כתוב, אם אדם אוכל בשגגה כזית חלב, או פחות מכזית חלב, או יותר מכזית חלב,
דבר אסור, ירשום, ישקול את זה, אני אכלתי שיעור 20 גרם, שיעור 40 גרם, יחשוב. יבוא המשיח, יגיד לו, שמע, אתה אכלת, יעשה חשבון, אתה צריך להביא קורבן. קורבן חטאת, של קרת, חייב להביא קורבן. לא רק זה, כשיבוא המשיח, אז אריה כבקר יאכל תבן, לא ירעו ולא ישחידו בכל הקודשי. כלומר, גם הבהמות, לא כתוב אדם אתם, עם ישראל קוראים אדם. אבל זה, אחרים אומר להם, אברהם אבינו, שובו לכם פה עם החמור, עם הדומה לחמור. חמור אין לו שכל, אין לו הבנה, אין לו ערכה לאדון שלו, זה לא כמו כלב ששומר על האדון שלו. אז עם הדומה לחמור, זאת אומרת, אוכל ורובט ולא במחשבה. לעומת זה, יש לפעמים כתוב על חמור במעלה חשובה, כמו על יששכר חמור גרם, ויש כמו לסבול, הוא סובל את לימוד תורה, אז זה מעלה חשובה. ועל זה אני אומר על השלום, על בעל בן איש חי, שפעם אחת קרא לחברו חמור. אז הגמרא אמרה, אם חברך קרח חמרה, וקפה לגבך שים, אם קרח לך חמור, קח עוקף של חמור, שים על הגב שלך. בסדר, אני חמור, תני, תביא את העוקף, תשים עליי. נו, מה הרווחת מזה? אני נהפכתי בין ארבע רגליים? כבר, אל תתחשב בו בדברים האלה. אז בשחי הביא שאחד אמר, קעת על אדון שלו, ואדון שלו כתב עליו בהמה. בא העבד הזה, השליח הזה, רואה שכתב עליו בהמה, התרגז, כתב עליו איפה הוא יושב, אתה. בא אדון כועס עליו, מה אתה עשית? מביא לפדר חרץ. אומר לו, אבל למה כתבת עליו בהמה? אומר, לא, אני כשכתבתי לך בהמה פירושו, בשוק הלכת, מה הבאת? זה ראשי תיבות. אומר לו, כן, זה אני עניתי לך, אגוזים תמרים הבאתי. אני עניתי לך, אגוזים תמרים הבאתי. זה אמר לו דרך זה, וזה אמר לו בצורה הזאת. אז לכן, כשקוראים פרשת שקלים, רצוי לקרוא לפני כן לשם ייחוד. בכדי שכל מצווה ומצווה, אם נאמר, הפשט הוא שהיום זה דרבנן, אבל אם נאמר, בקריאה הזאת, אבל אם נאמר שכמו דעת הראשי, כדי להזכיר, אז אולי זה דורת, אולי להזכיר לנו להכין את השקלים. וכתוב בירושלמי שהיו אנשים כל כך, היום, שקל זה היום זה 20 גרם כסף טהור. אבל במצב שלהם, מקודם היה כנראה, כשקל הזה, לא, ערך חשוב היה, אז היה אחד לוקח קופה מאחרי שנתן שקלים, כל חודש עושה, קוראים, יש תוכנית חיסכון, שם כל חודש ככה זה פרוטה ופרוטה ופרוטה, עד שבא בחודש אדר פותח את הקופה. אז כתוב שפעם אחת פתח את הקופה ויצא לו שם יותר מחצי שקל, בסך הכל. אז הלך, בגמרא כתוב, בירושלמי, הלך שאל, אני חייב לתת את הכל לבית המקדש, או אני נתתי על דעת שיהיה לחצי שקל, אני היה יותר, עד היות העודף הוא בשבילי, לא בשביל בית המקדש. אז ראינו כמה שהיה הערך של השקל, חצי שקל היה ערך חשוב. והיו הגזברים של בית דין, מולכים, ומקבלים את הרשימות של האנשים, מי שלא נתן, חצי שקל הולכים, תביא, שלם. כשמגיע תאריך מסוים והוא לא משלם, אז היו קופים אותו, תביא, הכל אחר להביא. ובחצי שקל הזה היו עושים, מקריבים קורבנות, בית המקדש. אם היו צריכים את תיקון בית המקדש, זה בהפטרה נקרא איך עושים בתיקון. אבל לקורבנות היו מקריבים מהכסף הזה. ועל זה שואלים בצופות שאלה גדולה. לפי הדין, אדם שמביא קורבן לבית המקדש, חטאת, שלמים, עולה, לא משנה איזה קורבן מביא,
באותו יום אסור לו לעבוד. זה יום טוב שלו. ואמרו הצופות, גם בערב פסח אחר הצהריים, אסור לעבוד. למה? כולם מקרבים קורבנות, מביאים קורבנות, אז לכן זה יום טוב שלו, לא אסור לעבוד. רק מקום שנהגו לא לעבוד גם לפני הצהריים, זה הולך לפי מנהג. אבל באחר הצהריים זה דין. אומרים הצפות, ואיך בני אדם כולם עובדים היום? מבנם. הלא, אדם נותן חצי שקל, ומזה קונים קורבנות, ומקרבים קורבנות בבית המקדש, בבוקר. אז חלק אחד מהקורבן הזה הוא שיחליט, שיח לך, שיח לכל אחד ואחד מישראל. אז מקרבים את הקורבן שני בבוקר, איך מותר לעבוד? אומר התורה, אמרה, ואספת דגניך. אם לא משהו אסור לעבוד, איך יהיה ואספת דגניך? אלא ודאי שזה קורבן פרטי שאתה מביא לא עובד. אבל קורבן ציבור זה מותר לו לעבוד. יש למעשה, אנחנו כשנקרא את הפרשת בקדישה, יש שלושה סוגים של תרומה. יש תרומה בלי הגבלה, כל איש אשר ידבנו ליבוד, קעו תרומתי, זהב, כסף, נחושת, כל אחד מה שירצה ייתן. זה בשביל בניין המשכן. אבל כשהיו צריכים בחודש השני, לשנה השנית, אחרי שהוא קם המשכן, היו צריכים למנות את בני ישראל, לספור אותם, אז כל אחד ואחד היה נותן חצי שקל. לא יותר. העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. וגם, מנו אותם פעמיים לפני המשכן ואחר בשנה הראשונה, בשנה השנייה, אז אספו כסף בכלל עם ישראל ועשו מזה אדנים למשכן. האדנים האלה היו עושים מכסף. הכסף הזה היה מהשקלים שנתנו. ועשו מזה יסוד למשכן. אנחנו, כשיבוא המשיח, כתוב עצי שיטים עומדים. אנחנו נראה את האדנים, נראה את העמודים, נראה את הריעות, הכל נזכה לראות את זה. וכשנראה אותם, עד יש נראה, כשלומדים את הפרשיות, תרומה, תצווה, ויקהל, פיקודה, יש ראשי, יש רמב״ם, זה מפרש ככה, זה מפרש ככה, איך היו לאות, איך היה מעיל. עד נראה אותם, לא תהיה לנו בעיה. אבל מעניין הוא, בגמרא יש, כתוב שציץ הקודש של הכהן הגדול, היה כתוב עליו קודש להשם. איך היו כותבים קודש להשם? אז אחד אומר מהתנאים, היה כתוב קודש למד למטה, ולמעלה היה כתוב להשם, שם השם. אחד אומר לא, היה כתוב קודש להשם למעלה, אז כתוב שפעם אחת בזמן שהיה רבי שמעון בן יוחאי וזה שנכנס לאוצר של רומי ראה את הכתוב קודש להשם בשורה אחת. השני אומר לא ראיתי בשתי שורות. אז זה היה בכל דור ודור, היה כהן למשל בראש גדול. אז הציץ של הכהן שקודם שהיה לו ראש קטן, לא מתאים לו, צריך שיהיה מאוזן עד אוזן. אז הם כותבים לא חדש. אז כל אחד ואחד היה פוסק הלכה אחרת, זה פוסק ככה, זה פוסק ככה. ולכן פעם ראו קודש להשם בשורה אחת, פעם ראו בשתי שורות. זה כמו שכתוב שרבו של יואב, המורה שלו, היה לימד אותו בעמלק כתוב להשמיד כל זכר עמלק. אז המורה שלו לימד אותו להשמיד כל זכר בעמלק. והכן, כשלך להילחם, הרג כל זכר. בסוף, בא, אמר לו, למה לא הרגת את הרכבות, את הנשים? אתה לא יודע שהם עושים כישופים וזה? אמר לו, כתוב, כל זכר. מי לימד לך? המורה שלך, מה טעות? זכר.
אז הלך יואב למורה שלו עם החרב, רוצה להרוג אותו. הוא אומר, למה? הוא אומר, אתה למדת אותי בטעות, אתה קיבלת כסף, ואבא שלי, במקום שתלמד אותי כל זכר, אמרת זכר, זאת אומרת, דקה או שתי דקות, לקחת כסף מאבא בחינם, כי לא למדת אותי נכון, מגיע לך מוות. אמר לו, מספיק, תשאיר אותי ארור בשם, בכללה, מה אתה רוצה להרוג אותי? ולא הרג אותו. שואלים קושיה על יואב. אתה יואב. על כל שבת, בשנה, כתצא, אז נגיד, לא הלכת למתכנסת, היית במלחמה. אבל בפרשת זכור, דאורייתא, קראת. לא כל שנה מלחמה בפרשת זכור. אז שמעת שאומרו, חזן אמר, זכר, לא אמר זכר. אז אמר אחד המפרשים, יואב היה חסיד, והרבי שלו היה אדמור. אז החסידים רוצים ללכת לשמוע איך האדמור קורא בתורה בפרשת זכור. זה מצווה לקרוא ככה, לשמה. אז כל שנה היה הולך, כל שנה היה שמע זכר, לא שמע אף פעם זכר. ועל כן לא הרג. אבל כי מלחמה לשם בעמלק מדור דור, הכוונה היא שבכל דור ודור יש עמלקים, כל מי ששונא את עם ישראל זה מבחינת עמלק. יש בגמרא שפעם אחת שאל טורנוסרופוס את רבי עקיבא, היה קסר, היה כל רום לוקח, ואמר לו לרבי עקיבא, אם אלוהיכם אוהב עניים, למה לא מפרנס אותם? אמר לו, כדי שניצול בהם מדינה של גיהינם, ניתן צדקה, אז אדם נותן צדקה, ניצול מדינה של גיהינם. אמר לו, אדרבה, זו מחייבה אתכם גיהינם, אדרבה, אם אתם נותנים צדקה לעניים, מגיע לכם גיהינם. אמר לו, למה? אמר לו, למשל למלך שבשר ודם, שכעס על עבדו וחבשו בבית הסוהר, וציווה לו שלא לאכילו ולא להשקות אותו, והלך אדם אחד ויאכילו וישקהו, שמע המלך, לא כועס עליו? אז כמובן הוא עשה אותו עני, מה אתה נותן לו כסף? מה אתה נותן לו אוכל? כך אומר לו הקיסר לרבי עקיבא. אז אמר לו, לא, אנחנו נקראים בנים אתם להשם אלוקיכם, אחרת, צחק עליו. היה עליו השלום, חמנה ששאלו, סיפר בשמו של בעל בן איש חי, שרבי עקיבא לא הצליח לשכנע את הקיסר. מה הוא עשה? הוא לקח את הבן של הקיסר, אמר לו, בוא. אמר לו, יש לך טבעת? אמר לו, כן. היה לו, יש לו טבעת ביד שלו. לא מכובד, בן קיסר לוקח טבעת כזאת. תלך לחנות, הנה פה חנות, מוכרים תכשיטים. תקנה, תאכל לך טבעת הכי חשובה, הכי יקרה. אמר לו, אבל יצא מיני כסף. תגיד אותה בנות של הקיסר, מה פרוש? כסף? או תודה רבה שאתה לוקח לו את זה ממנו. טוב, זה המשל הקיסר, שמע זה רבי עקיבא, נכנס לחנות, תתן לי טבעת, טבעת, אני בן קיסר, מצא לו טבעת הכי יקרה שיש לו בחנות. ואחר כך אמר לו, תשלם לי. מה, אני בן קיסר? מה אתה רוצה? תן לי צעוק, ויצא. מה, בן קיסר, תלך טבעת קטנה, לא טבעת הכי יקרה, מה אתה עושה? רצו לקיסר, הבן שלך לקח, וזה הבן כנראה היה חצוף. ראה שהם מתחילים עניינים, לקח את הטבעת, רק את זה בבורו. מה, איפה הטבעת? אין לי טבעת. איך הטבעת? משפט. משפט בצוהר, אמרו לו, לבן של הקיסר. ולא לאכילו ולא להשקותו, בצוהר. אז הלך רבי עקיבא ואמר לה לאשתו של טורנוסרופוס, אמר לה, מסכן הבן שלך, שוכב על הרצפה, מקום רטוב שם, ואין אוכל, וכולו פשפשים, כולו ככה, תחיל לתאר לה את הבצוהר, מצב הכי חמור שיכול להיות. אז תחיל לבכות, אמר, מה נעשה? אמר לה, בואי, בואי איתי, בואי. לקח אותה, קנו 10 מיטות מתקפלות, וקנו 10 מנות מוכנות, אוכל חשוב,
בואי, באה, אמרו לו לשומר את הסוהר, קח מתחת בשבילך מתנה. תכניס את התשע על החדר של הבן שלי, יש שם עוד 9 אסירים, עוד 8 אסירים, שיהיה להם מיטות. הכניס. אוכל, קח, 2 מנות אוכל, תכניס להם. הכניס. חזרה הביתה, המלך רואה שהיא לא בוכה. בבוקר בכתה, על הבן שלה, שהיא לא בוכה. מה קרה? הכנסת לו אוכל, יופי. בא מחר בעקיבה, אמר, אדוני המלך, זה השומר שבתוסו הפרה, עבר על החוק, הכניס מיטה. אמר, זה הבן שלי. הבן שלי, מה? בן שלך, זה בסדר. גם ככה אנחנו, אנחנו בריאים אתם להשם אלוקיכם, אנחנו כמחו ברח עניים שאנחנו ניתן להם בכדי שנזכה לקיים את המצווה. עכשיו או עכשיו אני מבין את, את, את הדברים האלה. ובגמרא כתוב שאם אדם נותן צדקה לעניים, אז מתברך בשש ברכות. המפייסו בדברים מתברך בי"א ברכות. ומביא הגמרא פסוקים. פסוק יותר ערוב כשתו וכן וכן. זאת אומרת, אם אדם נותן צדקה לעני, אז זה בסדר. אז יש לו שש ברכות. אבל מפייסו אומר, תראה, עולם גלגל, היום אתה, הוא מקבל כסף, מחר הוא ייתן. הוא יהיה עשיר ויכול לתת, אז תתן לאנשים בשמחה, אני מפייץ אותו. אז הוא מתברך בכמה ברכות. אבל כתוב ברמב״ם שאסור לתת בעצב. וכתוב בשולחן ערוך סתירה בין דבר לדבר. בסימן רמ"ט כתוב ככה, צריך לתן הצדקה בסבר פנים יפות, בשמחה ובטוב לבב. ומתעונן עם העני על צערו, מדבר איתו דברי תנחומים. ואם נתנה בפנים זועפות ורעות, הפסיד זכותו. כך כתוב. לכמן מביא השולחן ערוך משם הרמב״ם, שיש 8 מעלות בצדקה. המעלה האחרונה, מעלה, קרא את זה, שפחות מכך, שייתן לו פחות מהראוי בסבר פנים יפות. פחות מכך, שייתן לו בעצב. אז נמצא שהמעלה השמינית נותן לו בעצב, זה חשוב. ולמעלה כומר הרמב״ם, אומר שולחן ערוך גם הרמב״ם, אם נתן לו בפנים זועפות, הפסיד זכותו, או חשוב או הפסיד זכותו, מסביר ככה. יש אדם שלא רוצה לתת צדקה, אבל כשהוא נותן, הוא לא מראה לעני שהוא עצוב, כמה, נתן לו בפנים זועפות, אבל בלב שלו, כואב לו. על זה אומר יש לו שכר. אבל על מה שאמר למעלה, הפסיד זכותו, שמשכן בא עני ומראה פנים עצובות, ונותן לו את זה בעצב ובכעס ובזה, זה איבד זכותו, זה הפסיד זכותו. אז זאת אומרת, גם על המחשבה של האדם, לא כך הדבר הזה חשוב. אבל מעניין, כשהרמב״ם רוצה להגדיר את הדברים האלה, אומר הרמב״ם, ומי שנותן צדקה, על זה נאמר, והיה מעשה הצדקה שלום, וכל המרחם מרחמים עליו, שנאמר, ואתה לך רחמים ורחמך. וכל מי שאינו מרחם, יש לחוש עליו ליחסו. שאין אכזרות מצויה לבעקום, שנאמר, אכזרי המה. וכל ישראל והנרווה עליהם, הם כאחים הם, שנאמר, בנים הם אתם להשם אלוקיכם. ואם לא ירחם האח על האח, מי ירחם עליו? איזו הגדרה של הרמב״ם. אנחנו בנים לקדוש ברוך הוא. אז אם אנחנו בנים לקדוש ברוך הוא, אז כל אחד זה אח, אחד, כל השני זה אח. אז אם אח לא ירחם על אח, אז מי ירחם על הרמב״ם? איך אומר לו אהרון הכהן למשה,
אחותנו, מרים אחותנו, אחותנו בשרנו היא. זה כאילו אם היא כואב לה, גם לנו כואב. אז רב מה מגדיר, ואתה רואה אחד עני, אין לו, זה אחיך, אחיך, אתה רחם עליו, אחיך בשרך הוא. כל כך הגדרה, למה? כי בנים אתם לשם אלוקיכם. אבל כתוב, כי תראה ערום וחשקיתו, ומבשרך לא תתעלם. אז אמרו חכמי המוסר, לפעמים אדם רואה עני נותן לו. נותן לו. לפעמים אומרים, תראה, יש ישיבה, וצריכים בגדים לקנות לישיבה, נותן. יש ישיבה, חסר לה כסף, נותן. כי תראה ערום וחשקיתו. ובשרך, ואתה מה? לא תתעלם. זה דוג על עצמך. מה אתה נותן מעיל ואתה לא לובש מעיל? מה אתה נותן ואתה לא לומד? נכון, כי תראה ערוב מחיציתו, אבל מבשרך אתה על עצמך גם כן. ועל זה נאמר, גומל נפשו איש חסד. אדם עושה חסד, אבל גם הנשמה שבקרבו, גם הנפש שבקרבו, גם כן רוצה חסד, תעשה גם איתה חסד. אז אדם, שלכן הפסוק אומר, כי תראה ערום וחשיתו, אבל אתה, מבשרך, אתה עצמך לא תתעלם, אתה גם כן תעשה את המצווה הזאת. ובגמרא זה כתוב שהיו שני רבנים. היה רב אחד, יש מורי בן נחמיה. מה אצלו זה עני? אמרו, במה אתה סועד? מה אתה רגיל לאכול? אמר לו, בשר, יין ישן. אמר לו, רבי נחמיה, רצורך שתגגל עמי בעדשים? אני, אין לי אוכל רק עדשים. עשיתי לי אוכל עדשים. אתה רוצה לאכול עדשים? מסכן, היה עני הזה רעב. גלגל עמו בעדשים. ומת. אחרי שאכל עדשים, הקיבה שלו לא סבלה, מת העני. אמר, אוי לא לזה שהרגו נחמיה. אדרבה, אוי לא לנחמיה שהרגו לזה. אומר נחמיה, ונחמיה אומר, אוי לא לזה, לזה עני הזה שהרגו נחמיה. אומר, אדרבה, אתה אוי לנחמיה אוי לא, שנתה לו עדשים ומת. אז הגמרא אומרת, אלא איהו הוא דלב עלי לפנוקי נפשקו להי. אומרת הגמרא, העני הזה היה עני, אבא שלו היה גם כן עני. והיה גם כן אוכל עדשים בבית. פתאום ים פונת, הולך לבית של עשירים, רוצה לאכול, קח תאכל, אני רוצה בשר, אני רוצה דגים, אני רוצה זה, פינק את עצמו. נבין חמיה אומר לו, אדוני, אתה אבא שלך, אני מכיר אותו, אכל עדשים. גם אתה אכל את העדשים, אני תאכל עדשים. אז אוי לא, הוא ש... הגמרא אומרת אחר כך, הוא דעתה לכמד הרבה. אבל הראשון לא היה חכם גדול. היה מפונק, רוצה לאכול. אבל זה שבא אצל רבה היה חכם גדול. אמר לו רבה, במה אתה סועד? אמר לו, בתרנגולת מפותמת ויין ישן. ואני אוכל שלי. רבה לא היה לו. אמר לו, רבה, ואתה לא חושש את דוחקת לציבורה? מה אתה כל כך רוצה מאנשים שיתנו לך תרנגולת? אמר לו, אתו מדית חוקה אחנה? אני אכלתי, אני אוכל להרש בונכם? מדית חוקה, מהקדוש ברוך הוא אני אוכל. שנאמר, עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם אכלה בעיתו. בעיתם, לא נאמר, אבל בעיתם, מלמד שכל אחד ואחד נותן להשם פרנסתו. מה אתה צועק עליי? הראשון מסכן אכל, לא יודע את הפסוקים האלה, מסכן מת. זה, ידע ללמוד, אבל מה, בעצם, אתה לא עושה מבין. אין לך, אין לך, אבל לא תצעק עליי. הדאחי הייתה אחתה דרבה. דילה הביאה לתרסר שני, 13 שנה לא ראתה אחותו של רבה, לא ראתה אותו. ודעת שרבה, אין לו כסף מלא, יכול לא אוכל תרנגולות, לא אוכל טעים. והייתה לה תרנגולת מפותמת, הביאה לו תרנגולת ככה חשובה. אמר, מה היי? מה פתאום, אחותי תבוא עכשיו,
מה אתה תביא לי אוכל כזה? זה בשביל העני. אמר, נעניתי לך. בוא, תמחול לי, קום תאכל. קם באחד. והגמרא אומרת, איך זה קרה? אלא זה מסכן, היה בן טובים, היה רגיל לאכול, ועני. והשני לא היה. אז כתוב בספרי המוסר, שפעם היה בן מלך, שגלבו אותו, שודדים לקחו אותו. והוא בא בן מלך, אמרו לו, תאכל איתנו, מה עדשים? מה עדשים? אני לא רגיל לאכול. איקי, אכל איקי. טוב, הביאו לו שעועית, יבשה, תאכל. אכל איקי, לא רגיל. זה מפונק, מה אתה אוכל? אני בשר, דגים, איפה בשר, איפה דגים, מה אתה רוצה, ואיתנו. טוב, בסוף, הרגילו אותו לאכול עדשים, לאכול שעועית, הרגילו אותו. המלך חיפש אחריו, מצא אותו. הוא יושב ואוכל לצלחת בעדשים, בנאה, תחיל המלך לבכות. אומר המלך, אתה בני? סכן, כן, אבא, למה אתה אוכל? אתה אוכל, מה, אני ישראל, אני אוכל. אמרו לה, אתה עדשים, עדש אחד לא יכולת לאכול אתה, כיבה שלך כל כך עדינה. ועכשיו אתה אוכל, התרגלת כבר לאוכל הזה, אז זה כבר... אחר כך תבוא אלינו הביתה, לא תתרגל לאכול אוכל שלנו. אבל בכל אופן, מזה לומדים לימוד, אבל הרמב״ם, אומר הרמב״ם, אז מה הכל אחד ואחד יבוא, עשה קונטים לגבאים, אני רוצה יין, אני רוצה דגים, אז הוא אומר הרמב״ם, ואם יש בקופה, נותנים לו. אם יש כסף בשביל לקנות תרנגול מפותח, בבקשה תיקח. אבל אם עצם בקופה, אנחנו לא חייבים לרבות להביא לך את הדבר הזה כולו. אבל כתוב, מלווה השם חונן דל. אם אתה מלווה כסף לאדם, או אתה... נותן כסף לעני, אז אתה חונן דל, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עשית כאילו נתת לקדוש ברוך הוא את הדבר הזה. למה? אני צועק ובוכה מריבונו של עולם, למה עשית אותי עני? מה עושה כבר הוא נותן בליבו של העשיר, תלך לעני ותתן לו. אז נמצא שזה העשיר הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. ועל זה אמן מה שאמר הרב רחים עליו השלום, עם כסף, אז תלווה, ממש תלווה את עמי. יש כאן הלכה בשולחן ערוך ואין לעשות ממעשר שלו דבר מצווה, כגון נרות לבית כנסת, או שאר דבר מצווה, רק יתננו לעניים. אדם מפריש כסף. אז כתוב בשולחן ערוך, הוא לא יכול לתת את זה לבית כנסת לנרות. רוצה מפשיר, רוצה משלים, הוא לא יכול לקנות בכסף הזה. אתה עולה לצבא תורה ועושה נדבה, מי שברך, אתה רוצה להתנדב, אתה לא יכול בכסף הזה. ולתן אותו לעניים. אומר באר הגולה, מפני שבלאו הכי הוא מחויב בדבר לעשות מצווה זו, ורוצה לפתור עצמו במקסם מעשר אינו רשאי. אבל אם אינו רוצה לעשות בו מצווה, שאינו מחויב רשאי. אומר ככה, באר הגולה. נתרגם דברה בתורה כזאת. אדם בא לבית כנסת, מוכרים עלייה, שלישי, רביעי, אף אחד לא רוצה שלישי, רביעי, הוא קנה, הוסיף, יכול להוציא את זה מכספי מעשר. אבל אם הוא בא בשבת, יש לו שנה של האבא שלו, והוא צריך לקנות מפתיר ומשלים, אז הוא לא יכול לקנות את המפתיר ומשלים, שזה חיוב עליו מכספי מעשר. זה למשל, עוד מעט יגיע לנו פורים.
אז אדם, הלכה כתובה על מעשר עני, גדול דבר על, על פירות שביעית. אדם רוצה לתת פירות שביעית, שולח אלי עני פירות שביעית, או שולח משלוח מנות פירות שביעית, אתה לא יכול לעשות את זה. פירות שביעית זה לא לעני ולא, ולא זה. אבל אם כתוב על, על הבקבוק אוצר בית דין, ואדם זה כותב על הבקבוק, אני שלחתי לאחרים גם משלוח מנות, כלומר זה לא משלוח מנות בשבילך, אז זה מותר לו, למה? מה אתה עושה מסחר בפירות שביעית? מעשר עני, שימו לב, הוא לא יכול. אדם יש לו מעשר עני בבית שלו, הרבה כסף. אז רוצה לקנות בזה משהו, לתת, הולך לחתונה לתת, לא יכול. אבל מה? אנחנו אומרים לאנשים, אדם מוזמן לחתונה של איזה תמיד חכם או איזה עני, הוא רוצה לתת לו מתנה. אז אנחנו שואלים אותו, אתה בדרך כלל, המתנות שלך איזה מחיר? מתנה שאני הולך נותן, נגיד דוגמה, 50 שקל. כאן, 50 שקל תוציא מכיסך. ואם תצא לקנות מתנה של 500 שקל, 450 תקח מהכסף של, של הצדקה. למה זה אתה לא, לא חייב לעשותו. אז הרמ"א כותב, אדם לא יכול להשתמש בכסף של מעשר לנרות. גם במדם למשל מחר פירות שביעית, יש לו כסף של פירות שביעית שחל עליהם קדושה, לא כל דבר ודבר אדם יכול לעשות, יש בזה הגבלות מה, מה שיכול לעשות ומה שלא יכול לעשות. בין הדברים שלא יכול להוציא אותם לחוץ לארץ. מעשר עני, העני המסכן קיבל כסף, הוא לא יכול להוציאו לחוץ לארץ. או אוצר בית דין, גם כן לא יכול להוציאו לחוץ לארץ. אומר האר"י הקדוש, כתוב במסכת שבת, יציאות השבת, שתיים שם ארבע, פשט העני את ידו והניח בדוחו, העני חייב, פשט בעל הבית את ידו, שם בידו של העני בבחוץ, העני חייב. הוא אומר, כתוב, כפה פרסה לעני. וידע שליחה לאביון. מה פשוט כפה פרסה לעני וידע שליחה לאביון? אומר האר"י הקדוש, אדם כשרואה עני, ועדיין עני לא ביקש ממנו צדקה, מיד אדם מכניס את היד שלו לתוך כיסו, מוציא פרוטה, מוציא שקל של היום. שקל קטן, שם אותו בידו, לשקל כמו אות יוד של יוד קו וקה, והקו שלו, החמש אצבעות, כמו קה של יוד קו וקה, מושיט את זה לעני, לאות וו, כשעני פושט את ידו ונכניס לו את האצבע בידו, עוד חמש אצבעות זה יוד קו וקה. אבל אם העני פושט את ידו בהתחלה, אז זה לא הולך פה יוד קו וקה, משתבש היוד קו וקה. לכן כתוב, כפה פרסה לעני, וידע שליחה לאביון, לפני שהאביון יבקש, היא כבר פרסה וכפה פרסה ונתנה. כתוב בגמרא על הפסוק, והמשכילים יזהירו כזור הרקיע, ומצדקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. המשכילים כאילו כזה אור הרקיע, זה דיין של דן דין אמת לאמיתו. ומצדקי הרבים ככוכבים מעולם ועד מלמדי תינוקות. אחרי זה הגמרא אומרת, המשכילים כאילו כזה אור הרקיע, זה דן, דיין של דן דין אמת לאמיתו. ומצדקי הרבים ככוכבים מעולם ועד, אלו גבאי צדקה. ודעת הצופות אתם למעלה גדולה לגבי צדקה. ואומר ראשי על מצדקי הרבים אלו גבי צדקה, כלומר מה הגדרה של גבי צדקה? המשכילים אל דל מה הוא צריך. גבי צדקה הוא לא יכול להגיד אני נותן לכל אחד מהשקט דרך מפה.
יש אחד מספיק לו 50 שקל, יש אחד מספיק לו 10 שקלים, יש אחד צריך לו 200 שקל. מסכין, מה הוא צריך? מה האדם הזה הוא צריך? ואז הוא נותן לו. זה נקרא במסכינים יזהירו כזוהר הרקיע, ומסכי הרבים ככוכבים לעולם, לעולם ועד. יש, אמרנו שרמב"ם כותב, גם שחרוך כותב, אם אדם נותן צדקה, אם הוא בלב שלו מצטער, זה דרגה הכי אחרונה. אבל אם זה פנים שלו מצטער, אז הוא מאבד את הזכות שלו. אומר בעל בן איש חי, כתוב, וצדיקים בתהילים, זה מחחית, וצדיקים ישמחו יעלוזו, יעלוצו, לפני אלוהים. וישיסו בשמחה. אדם בעולם הזה לא, עושה מצווה לא מגיע לו שכר. בעולם הבא כדין מגיע לו שכר. אז צדיקים ישמחו, יעלצו לפני אלוקים, בין בעולם הבא הם שמחים, קבלים שכר על המצוות שעשו. וישיסו בשמחה. די גמנו, צדיקים ישמחו כתוב. יערצו, מה זה וישיסו בשמחה? אז למה כשבאים לקבל שכר, בא מלאך, נותן להם שכר, אתם נתתם צדקה לעני, נתתם שקל, מגיע לכם 1,000 שקל, למשל, 1,000 שנים גן עדן, למשל. לא, הוא קיבל את השכר שלו. הולך קדימה, רואה עוד מלאכים. מלאכים, רוקדים, שמחים. כמה קיבלת גן עדן? קיבלתי למשל 1,000 שנים. לא, 1,500, 2,000. קיבלתי, ובצדיקים ישמחו, יערזו לפני אלוהים. אחר כך, אם נתנו את הכסף הזה בשמחה, וישיסו בשמחה, הם ישיסו על מה שנתנו את הכסף הזה בשמחה. לא רק על הצדקה, כל מצווה ומצווה אדם עושה בשמחה, אז השכר של זה, זה שכר חשוב מאוד. אם אדם עושה את זה בעצב, בזה, כאילו עול על צברו, אז... נכון שכתוב בשולחן ערוך פיד זה המצווה, אבל אנחנו נגיד המצווה לא כל כך גדולה. אבל אם עושה בשמחה, כל מה שעושה בשמחה זה דבר חשוב מאוד. אדם נכנס חכם, נכנס זקן, קם בפניו. אדם משכן עייף, עד שהוא קם, עושה טובה שהוא קם. משכן הזקן רואה אותו וטוב אחד, אתה יודע, שיפשיב לא תקום. אבל אם אדם רואה, הוא קם בזריזות ועומד, אז... עד שהרב ילך לשבת, או הזקן הולך לשבת, אז על השמחה שבקימה יש לו שכר. בגמרא כתוב שרב יוסף היה סגי נהור, לא היה רואה. והיה לו, חוץ מכבוד הקהל, חוץ מכבוד המקום, היה לו חמור. והחמור בא בבוקר, עומד על יד בית חדר של דלת של רב יוסף, יוסף רוכב עליו, והחמור הולך, לוקח אותו לבית המדרש. וכשחמור הולך לפעמים ברחוב, יש הרבה אנשים, יש הרבה חמורים, זה מתעכם קצת. אז היו התלמידים שלו, רבה ואביה, היו עומדים בחלון ומסתכלים מתי יבוא רב יוסף. היו אומרים, כשראינו את האוזניים של החמור, הנה הוא כבר קמים. מה לכבוד החמור? הם לא קמים. לא מגיע לכבוד. אבל הוא נסע את רב יוסף, הוא מביא אותו, אז כבר הם ראים מפעיו וכבר... כל כך חשיבות. נכון שכתוב שחמורו של פנחס בן יאיר היה חמור מיוחד, וכתוב בסופו של דבר הוא יהיה חמורו של משיח, יש איזו חשיבות מיוחדת. אז בכל אופן יש לה בימות שכר, אבל לא כמו השכר של אדם שמקיים את המצווה, הוא בעצמו ממש. כתוב שכשאמר המן ייתן 10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה, אמרו לו בשמיים, כבר קדמו שקליהם לשקליך. כבר קדם השקל שעם ישראל שקלו במדבר, והמים ברכו בחודש אדר מכריזים על השקלים, בחודש אדר מכריזים על השקלים, ואנחנו עוד לפני ראש חודש מכריזים על השקלים, אז כבר גמרנו, כבר אנחנו מקדימים קודם לדבר הזה כולו.
ואומר הרב בן איש חי עליו השלום, כתוב, משנכנס אדר מרבים בשמחה. ידוע שכל אדר הוא שני ימים. כל ראש חודש אדר הוא שני ימים. כל ראש חודש ניסן יום אחד. זאת אומרת שכל אדר הוא 29 יום, הוא חסר. אז אומר הרב, כתוב משנכנס אדר, לא צריך להיות ממש ראש חודש, אלא מהמולד של ראש חודש כבר מרבים בשמחה. ויש אומרו משמו של בעל בן איש חי, לא רק מהמולד, משבת מברכים כבר, מברכים ראש חודש אדר, כבר מאז כבר מרבים בשמחה, כבר נכנס השמחה של חודש אדר. ואדר, חודש אדר זה חודש מיוחד, שכתוב מרבים בשמחה, שנעשו בו נסים לישראל. הנס הגדול שנעשה בחודש אדר, זה לא רק הנס הזה שבנהפוכו, אשר השלטו היהודים הם בשונאיהם, זה ודאי נס גדול שבנהפוכו. הנס הגדול הוא כזה, כשעם ישראל היו במדבר, וכשאמר להם משה רבנו על קבלת התורה ואמרו נעשה ונשמע, מוכנים לקבל תורה, נעשה ונשמע, באו מלאכים מתון להם שני כתרים. ואחר כך חזרו בהם, עבדו עגל. באו מלאכים לקחו להם את הנעשה ונשמע. אז כתוב במגילה, קיימו וקיבלו עליהם על זרעם. אז קיימו וקיבלו, קיימו מה שקיבלו כבר. בחודש אדר, בפורים, קיבלו עליהם את התורה בשמחה. אז אני אמר ליהודים, אתה אורה, אורה זו תורה. אז אמר, עליו השלום, דודנו, דודי, גאון הרב רבי יהודה צדקה, ראש שיבת פרת יוסף, אומר, מה קרה? אומר, מקודם, צמו, בכו, אחות לנו בבית המלך, אסתר, שום דבר לא עזר. שום דבר לא עזר. בלילה הוא נדדה שנת המלך, מלכו של עולם. לקח מרדכי ילדים, והתחילו להתפלל לקדוש ברוך הוא. התחיל לחזיר אותם בתשובה. אמר להם, אכלתם שלוש לחזרות, אכל תצומו שלושה ימים. ואז התפילה נשמעה. ואז, עם ישראל ראה מה זה כוח של תורה. מה זה מעלה של תורה, ונהפוך הוא. כל הגזרות של החשברוש והמן, הכל התהפך. ועל זה שאל הרשך הקדוש, אומר, משמה אנחנו היהודים הרגו ביום ידלת, ויוגים הלכו והרגו בשוניהם, מספיק שימחקו לנו את החוק של המן, די לנו, מספיק לנו. מה זה, ונהפוך הוא בא? למה ונהפוך אשר ישלטי יהודים הם בשוניהם? אלא שהחשברוש, הגמרא אומרת, היה רשע כמו המן. בעל התל ובעל הגומה. זה רוצה וזה רוצה לאבד. אז חשברוש אומר, אלא אני מוכר לך אותם, מחר אותם. בא המן כתב, אחרי שנתלו את המן, בא מרדכי אומר לחשברוש, בא יסה, עמד לחשברוש להשיד, מחשבת מאמן בגגי, שחשב על יהודים בדם, אומר החשברוש, כתב שנכתב בשם המלך, ונחתום את טבעת המלך, אין להשיב. התחננה לפניו, התחנן לפניו מרדכי, החשברוש היה רשע, נזמנות, נהרוג יהודים, מה אכפת לו? אז כמה שמתחננים לפניו, הוא אומר, חוק, יש חוק במדינה, אי אפשר. אם אני אבטל את החוק, השמאל יעשה בגט נגדי. אי אפשר לבטל חוק. אז אומרים לו, טוב, להרג יהודים, למסכנים, מה אשמים היהודים, טב ונשים ביום אחד, ושולם לבוז, רחמנות. אמר, אני לא יודע. בא מרדכי, אמר לו, תשמע, יש לי עצה טובה. כתוב להשמיד, להרג ולאבד את כל היהודים. אז אנחנו נכתוב, להסביר, להשמיד או להרוג, לאבד את כל, נעשה פסיק, היהודים. מהכל. הוא אומר, מה תרבח מהפסיק הזה? מה אכפת לך? פסיק גם.
בסדר. אז השלח מודחה מכתבים שנית, שהיהודים יעמדו ביום זה וירגו. הלכו עם השל חדברוש, מה קרה לך אתה? אמר, מה היה? אמר, פסיק קטן בקשב אלו, כן, פסיק קטן. יום ביום אתה זה, יעמדו, פסיק, היהודים יהרגו, לא יהרגו, יהרגו. אז זה הנהפוך הוא, לכן צריכים לעשות אשר שאתו יהודים הם הבשוליהם. זה אחד. דבר שני, כתוב בויושע, כשעם ישראל רואה את האויבים מתים, אז נח. כל עוד שהם חיים, יבטיחו, יכתבו, יחתמו, שיר פיים שיבשה ומינה ממשק, הכל שקרנים. אגר הביאו לך אוניות לנשק, עשו כל מיני דברים הביאו, שקרנים. מתי עם ישראל שמח? כשעם ישראל מת עצמת הים, זה הכל. לכן, כתוב שעמדו למלחמה, הלכו והרגו רק עמלקים. לא הרגו את כולם, רק עמלקים הרגו. וחלק מהעמלקים התחבו. אז בא, מה את רוצה? אמר, ייתן גם מחר ליהודים. להרוג, שמה לך להרוג עוד? אמרה, אלה שהתחבו, לא נפרסם, מחר יחשבו שגמרנו, נגמר, עבר אותך. עבר היד גמל, עכשיו יצאו מהמחבוש שלהם, אז נהרוג אותם. אבל זה כתוב, אמחה את זכר עמלק, גם בזמן מרדכי היה עניין של אמחה את זכר עמלק. וכל אומה ולשון שהיא מזיקה לעם ישראל, אם זה בגלוי ואם זה בסתר, ואם זה מחמת שחיך יעקב תחסך, תחסך הבושה, אם יכולים למנוע ולא מונעים, על כולם הקדוש ברוך הוא יביאו אותם למשפט. ואנחנו לא רוצים שיזיקו לנו, ולא רוצים שיהיה המשפט. אנחנו, כמו יום משה רבנו, רוצים גאולה מהר, לא רוצים את המכות שהרוחו ייתן. אבל מה כתוב? כי מת אתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. הקדוש ברוך הוא יראה לנו ניסים ונפלאות, כמו שהיה בזמן מצרים, יראינו נפלאות. לא שנקרא בעיתון. נראה ממש איך שאויבינו ילבשו בושת, ועלינו נקבחו מרחם. איך שכתוב, עומד ונמק בשרו, פוק, נופל. ואדמה נפתחת, אומרת לה, נקבור אותך. לא, לא צריך שיבואו יהודים לקבור אותה. למה? היהודים צריכים לרות לקריב קורבנות בבית המקדש. אם יגעו בו, יהיו טמאים. גוי לא מטמא באוהל, אבל במגע יטמא. אז לכן נפתחת האדמה והם נבלעים. ויהיה רצון שזה יהיה בעגלה בזמן קריב, ואמרו אמין, ראו עינינו וישמח לבנו, ויהיה רצון שכל עם ישראל, הם נמצאים בארץ, הם נמצאים בתפוצות. ואני רוצה לומר ליהודים, הם נמצאים בתפוצות. וגם היהודים שנמצאים בארץ. מדברים היום על פיטורי עובדים, זה פיטורי עובדים. אנשי חוץ לארץ, אני מתחיל בהם. אתם גרים בחוץ לארץ, לפחות תקנו תוצרת ישראל. נראות תוצרת ישראל. חליפות בגיר, איך קוראים להם? בגיר חליפות עושים. חליפות תוצרת ישראל. שכל אמריקה תקנה רק תוצרת ישראל, אז פה יהיה עבודה, יהיה פרנסה, לא יהיה שביטות ולא לא יסגרו חניות, יהנו עם ישראל מזה. וגם אנחנו, לא נביא מסין, היום מביאים כל דבר מסין. אפילו תיק לספר תורה רוצים להביא מסין. מה זה סין היום? סין וסינה אנחנו צריכים לזרוק אותם. אנחנו צריכים כל דבר ודבר להשתמש בדבר ש... בארץ ישראל, שנעשה בארץ ישראל, לדבר חשוב מאוד. והרמב״ם כותב, וערוך פסק את זה להלכה, יש 8 מדרגות בצדקה, המדרגה הכי גדולה, אומר הרמב״ם, שאתה נותן פרנסה לאחיך, שיעבוד. זה הכי, הכי חשוב. אז על כן, איש יתרעהו יעזורו, לחיו יאמר חזק. ברצון שנזכה לגאולה שלמה בעגלת זמן קריב ויאמרו אמן, ונזכה להפריש שקלים ממש לחצי שקל בית המקדש. אמן כן יהי רצון. ערב טוב כבוד מורנו ורבנו. ערב טוב קהל קדוש ונכבד. לפני שנעלה את השואל הראשון, ברצוני להודיע כי השיעור של יום שני י"ג אדר, ערב פורים, לא יתקיים ביום שני מפני התענית והפורים, אלא יוקדם ליום ראשון י"ב באדר. הודעה שנייה, בעזרת השם במוצאי שבת פרשת משפטים, מוצאי שבת הקרובה, יתקיים שיעור מפי מורנו ורבנו שליטה
בעניין הלכות זכור ופורים. השיעור התקיים בבית כנסת מנחת יהודה בשעה 8 בדיוק. כעת אנחנו רוצים לעבור לשואל הראשון. השואל הראשון נמצא איתנו על הקו, הרב עובד ימנה מיבנה בכבוד. שלום לרב הגאון, הרב מרדכי אליהו ראשון לציון. בעזרת השם ימשיך להאיר עיני ישראל בתורתו ויפיצו אמונותיו חוצה. רצינו לשאול את הרב שתי שאלות. לגבי ישיבה נפרדת באירועים ברית מילה, בר מצווה או חתונה, האם זו חובה והאם יש מצבים שניתן להקל לשבת באופן מעורב? שאלה שנייה, בלכות תפילה, ציבור בתפילת שחרית שהתאסף מניין רק לאחר ברוך שאמר, האם ניתן לומר שם באמצע פסוקי תזמרה קדיש על ישראל? נשמח לשמוע את תשובות הרב. תודה רבה. רבי יונתן אייבשיץ בספרו יערות דבש, שאם יש בחתונה מעורב גברים ונשים, אז את הברכה שהשמחה במעונו לא מברכים. אין שמחה במעונו. איזה שמחה במעונו של הקדוש ברוך הוא, איזה שמחה זאת נשים מעורבים. אז על כן, כשיש ברית מילה, בר מצווה, חתונה, אז רוצים לחנך את הילד, בברית מילה מחנכים את הילד, בבר מצווה מחנכים את הילד, בחתונה מחנכים את הזוג המשפחה, זוג מחנכים אותם. אז צריכים לחנך אותם בהתחלה בקדושה ובטהרה. ברית מילה נפרד גברים ונשים, בר מצווה נפרד גברים ונשים, חתונה נפרד גברים ונשים. זה החינוך הטוב ביותר וזו השמחה הטובה ביותר כשעושים. אז הגמרא אומרת, למה בברית מילה לא מברכים שהשמחה במעונו? נעשה הפרדה ונברך. אומר, התינוק בוכה, צער תינוקה, עשו לו ברית, כואב לו, איך אתה תגיד שהשמחה במעונו? התינוק מכבד לך בוכה או לא בוכה? לא, גם על תינוק ברחמים, אתה לא יכול להגיד שהשמחה במעונו כשהתינוק בוכה, אבל יש שמחה במעונו. ויש בשמיים כמה רקיעים. יש רקיע, קרא מעון. מעונה היא לא כדי, מעון. המעון הזה, זה כולו שמחות, רק שמחות. לכן השמחה במעונו, משם ירדת השמחה. אז אם יש תערובת, אז לוקחים את השמחה, את המלאכים שמשמחים למעלה, עם המעון, לא ירדו למטה לשמח את בני אדם. ציבור שלא היה להם עניין עד אחרי שהתחילו ברוך שאמר, לא ימרו קדיש על ישראל. ואם רוצים לומר, יש אבלים רוצים לומר, אז ינהגו כמו מנהג בבל, שמגיעים להשתבח ואומרים חצי קדיש על קדיש ברכו, שאותם אנשים שלא אמרו יגידו חצי קדיש יחד עם החזן, עם השליח ציבור. והם נהג בחוץ לארץ שככה, קדשים, חצי קדשים, היו אומרים עם החזן. וכותב בן ישחי, לפעמים אין חזן, אז אחד מהקהל אומר. ויש לפעמים החזן פוחד להגיד קדיש, אומר, מה, איך אני אגיד קדיש? אבא שלי חי, אמא שלי חי, איך אני אגיד קדיש? אז היו אומרים לקטן, לאביל קטן שגיד קדיש. אומר, יש קדשים שהם חובה, הצריך הגדול לומר אותם. ויש קדישים שהם חשובים מאוד. זה לא נתקן בשביל מתים, זה נתקן בשביל החיים. תעלות את התפילה מעלות מעלות. רק המתים ניצלו את זה, כשחוברים קדיש על המתים הם מרוויחים. אז לכתחילה, אז יחשוב אדם, כשרוצה לומר קדיש, יחשוב על הסבא שלו, על הסבתא שלו, שנפטרו, יגיד, יחשוב עליהם. אבל לא לאבד קדיש בגלל הדבר הזה. וכעת לפני שאנחנו עוברים לשואל השני, ברצוני להודיע כי בעזרת השם תתקיים עצרת תפילה המונית ביום חמישי ב' באדר בשבוע הבא בשעה 3:45 אחר הצהריים. העצרת תתקיים במעמד רבני ערים, רבני יישובים, ראשי ישיבות שליטה ובמעמד מורנו ורבנו ועטרת ראשנו המקובל הרב הגאון מרדכי אליהו שליטה. הציבור הקדוש מתבקש לפרסם את דבר העצרת בבתי כנסיות ובכל אתר ואתר ולהשתתף בתפילה החשובה, והיא רצון שנזכה לביאת הגואל
ולבניין אריאל בקרוב ממש, אמן כן יהי רצון. וכעת אנחנו עוברים לשואל השני. השואל השני הוא מנחם פרג' מירושלים, בכבוד. שלום לכם, אורנר ורבנו, תרטושנו. שני שאלות. האדם שילבה כסף בחול, בינתיים עלה לארץ, ואחרי כמה שנים הם באו והחזירו את החוב למשפחתו, ונתנו לו נוסף לזה עוד 1,000 פרנק במתנה, שיקנה בזה ספרי קודש. האם זה נחשב ריבית וכיצד לנהוג? והשאלה השנייה, המכשיר חשמלי שלא ניתן להכניס למים, מה הפתרון? ואם יש עליו שומנים, מה עושים? מהדין, יש מחלוקת בין האחרונים, אם אדם ביקש מחברו הלוואה, הוא אומר 1,000 פרנק, 1,000 פרנק. נתן לו. האם מותר לו, זה המקבל, לומר תודה. תודה רבה. יש מי שאומר, אסור לחלק את תודה רבה. למה אתה אומר תודה רבה? בעד קרבה לך. ריבית. ריבית דברים. אדם, היה רואה את חברו ברחוב, עושה לו ככה, בראש שלו. הלווה לו כסף, לא אתה מחר, שלום, מה שלומך, איך אתה מרגיש? ריבית דברים. עשה לו ככה גם אין עכשיו. אתה אומר, תראה, אני לא אומר לך שלום, אני לא אומר לך תודה רבה, כתוב בא לך שלא אומרים תודה רבה. אבל אם האדם הזה מרוויח מארץ, לא מבין. לא יודעת לך, תגיד תודה. מה, אתה לא מנומס? אז אם הוא מארץ, יגיד לו תודה. אבל יגיד בלב שלו, אני אומר תודה בעד לחוד דרך ארץ, אבל לא מגיע לו תודה. לא מגיע תודה לקדוש ברוך הוא, לא מגיע לו. אז אם אדם מלווה לחברו כסף, אחר כך בא ואומר, קח מתנה 1,000 פרנק, או 10 פרנק, או פרנק אחד עשוי לקבל. אלא מה? פה עושה קונץ, אומר לו, תקח זה, תקנה בזה ספרי קודש. אז המלווה אמר לו, איזה ספרים אתה רוצה לקנות? יגיד תהילים, יש הרבה בקנסי תהילים. חומשים, יש הרבה חומשים. אני אתן לך לבית כנסת, לפני שתקנה, תשאל מה חסר לכם. אם יגידו לך חסר משניות, חסר גמרא, חסר רמב״ם, זה תקנה. תקנה אתה ואתה תתרום. מה אתה רוצה? אני לא שומע שלך. מספיק שאני ליבתי לך כסף. גם כן אני אקבל כסף, הולך לקנה לך, ואני אכניס את זה לתוך בית כנסת. למה? אם אני לוקח את זה ואני מכניס, אז הגבאים, אחרים, תרם, מגיע לו כסף. מכבדים אותו, לפחות יום אחד יכבדו אותו, עד שישתחו מזה. בכל אופן, אז הוא מקבל על זה שכר של דברים. על כן, אם הוא לא תלך, אתה תקנה ספרי קודש. אחרת זה נקרא ריבית מאוחרת. מכשיר חשמלי שלא ניתן להכנסו למים, יש לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת, והיא הטובה ביותר, שיקח את המכשיר החשמלי לחשמלאי, יאמר לה, אדוני, תפרק לי את זה. יאמר לך, החשמלאי, אם הוא דתי, הוא מבין למה צריך לפרק. אבל אם הוא חילוני, לא מבין למה אתה מפרק. יגיד לו, אני רוצה לדעת מה יש למטה, איזה חיישנים, איזה שדים למטה יש, שמחממים את האוכל, אני רוצה לראות מה יש. ואז יפרק לו את זה, תרכיב את זה בחדר, הרכיב גם אני לא צריך, למה? ברגע שפרק כבר לא ראוי לשימוש, שירכיב אותו היהודי ירכיב אותו. ואם לא יכול לפרק אותו, בנוי בצורה כזאת שאי אפשר לפרק אותו, אז יש עוד דרך. הוא יתפוס את החבר שלו. אומר, תשמע, אתה יודע, ביום שבת יש איזה אחד ערבי בשערי צדק, הוא שם פותח וסוגר את המעליות, הוא גוש. מכיר אותו? לא מכיר אותו, אבל יודע שיש חד כזה. אני, יש לי את ה... נגיד דוגמה, יש לי את התנור הקטן שכזה, או את הגריל הקטן, או קומקום, שלא יכול לפרק אותו. אני נותן לך אותו שתזכה אותו לגוי ההוא. בתנאי, שאני אשמש בו מתי שאני רוצה. אז הוא מזכה לו, נמצא שעכשיו אני לוקח את זה מהגוי בהשאלה, אני יכול להשתמש בו.
אבל הדרך הטובה ביותר, אף על פי שיש שם מקום שתקע ושקע, יותר מצווה, אם הוא פוחד להכניס את הקומקום לתוך המקווה, ישים על זה פלסטר על אותו מקום בלבד, ויטביל אותו כמעוטו שלא מקפיד עליו, ויותר טוב מאשר לעשות את כל הבעיות כולם. וגם כבר דיברנו על קומקום חשמלי. יש קומקום חשמלי שמייצרים אותו בארץ, ויש קומקום חשמלי שמייצרים אותו בחוץ לארץ. אז הקומקום החשמלי, אפילו שישראל מומר הרכיב אותו, לא צריך להדביל אותו. אם ישראל מומר אפל לחם או בשל אוכל, ואני ראיתי שלא הכניס שום דבר בפנים, אז זה לא אוסר את האוכל הזה. יש מי שמחמיר בישראל מומר, הלכה לא כך. הלכה מכל זה מדין חתנות, ועם ישראל מומר, עם אבא שלו מומר, יש כמה אחדים, היו פעם שחקנים גדולים, אבא שלהם היה בלי מידע עם כתובה או בלי כתובה, אחר כך חזרו בתשובה הילדים האלה, אז הם מכירים עדיין יהודים, לא צריכים לא מקווה ולא גירות ולא שום דבר. אז לכן, אז אם הרכיב אותו יהודים, אז אתה יכול לשמש בדבר הזה בלי תבילה. רק מה? כל כלי חדש, טוב לרחוץ אותו טוב מאוד. למה? יש אומרים שמורחים אותו בשומן או שמן, לכן לרחוץ אותו טוב מאוד בליפה וסבון, וזה הכל. ובין הדברים שאנחנו נרוויח כשבא המשיח, לא צריכים לטבול כלים. למה? כשבא המשיח, רוצים לאכול אוכל, רוצים לאכול לחם, רוצים לאכול עוגה, רוצים לאכול מאכלים, עץ השדה ייתן פריו. העץ אפילו עץ רק ייתן. אנחנו לא צריכים לבשל ולא צריכים לעשות את הדברים האלה, ממילא לא יצטרכו טבילה. אבל מה? בשביל ללמד את הילדים, אנחנו נלמד אותם. קיינו פעם קומקום, הלכנו למקווה וטבלנו ועשינו את כל הדברים האלה. ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לראות בבניין בית המקדש, ואת הכלים כולם יעשו אותם היהודים, ונראה את כלי בית המקדש בעגלה למחרי ואמרו אמן. וחנה ונחשיה אומר. אמן ואמן. ברצוני לציין לגבי ההודעה הקודמת. העצרת התפילה שתתקיים ביום חמישי ב' באדר, מקום העצרת יהיה בכותל המערבי. רבי חנניה. Shut down.